Good afternoon. Within our research project on judicial conflict resolution, we are conducting dozens and actually hundreds of observations in courtroom. This session is aimed to introducing you to the world of qualitative observation with our research qualitative expert, Dr. Michal Rom. The presentation will be given in Hebrew, followed by subtitles in English. So please, Michal, let's start. טוב, אז עשינו היכרות, התחלנו עם זה, וזה בעצם סדר היום שלנו לעכשיו. יש לנו 3 שעות, נכון? ננסה לעשות איזה שעה, אחר כך הפסקה, ומה שבעצם שני החלקים הראשונים זה כל אחד צריך היה להיות קורס בפני עצמו, תפיסתו, נעשה את זה מאוד מאוד בקצרה, כי אי אפשר להתחיל לדבר על תצפיות, איך עושים תצפיות, בלי להבין את האפיסטמולוגיה, את התיאוריה, את כל השיטה מאחורי זה, אבל נעשה את זה מאוד מאוד מהיר וזריז, ואם תרגישו שזה, אם יש לכם שאלות אז תשאלו אותי, אוקיי? למרות שאני מזהירה מראש, שאני לא אתן לכם לפתח את הדיון והוויכוח שבדרך כלל עולה כשפוגשים פעם ראשונה שיטות מחקר איכותניות, כשמגיעים עם הדוקטרינה שהוטמעה בנו לאורך כל השנים של חינוך פוזיטיביסטי שאומר מה זה מדע, מה זה מחקר, איך נכון לחקור, איזה סוג של שאלות אמורים לשאול במסגרת מחקר מדעי שיטתי. אז אני כבר אומרת שזה יהיה לכם אולי קצת קשה ככה, יהדהד לכם רוב הזמן כזה, אבל זה לא מחקר, או אבל זה לא מייצג, אבל זה לא, יש הטיה, אוקיי? המילה הטיה. אז ננסה קצת לסדר את זה, ואחר כך נעבור באמת להתמקד בנושא הזה של תצפית, הכלי של התצפית, ואיך ליישם אותו בתוך האולם. נדלג על ההכנה, והנה המבוא. והשאלה הראשונה בעצם, האלף בית שאנחנו מתחילים איתו, זה בכלל מה זה מחקר, לשם מה התכנסנו, ושוב, כדי לחסוך את הזמן ולא לקיים את הדיון, אז נקודת המוצא שאנחנו יוצאים אליה, זאת ההגדרה הזו, שהיא הגדרה מאוד מאוד בסיסית ופשוטה. מחקר, באשר הוא בכל תחום, בכל דיסציפלינה, בכל כלי, מוגדר כפעילות, שימו לב למילה פעילות, זה מאוד מאוד חשוב, פעילות לבירור או ייצור של ידע. עכשיו, כבר על המשפט הזה אפשר לנהל עכשיו שיחה של שעה, נכון? מה ההבדל בין בירור ידע לייצור ידע? אני מניחה שאתם כבר מבינים את הכיוונים. מה זה פעילות? פעילות זה כבר אומר לנו שזאת משהו שאנחנו עושים תוך כדי תנועה, מפעילים הרבה מאוד סוגים. בעצם זה סדרה של פעילויות, ועל זה תכף נרד לפרטים. הפעילות הזו תמיד כרוכה בשלבים סדורים של ניתוח, של איסוף נתונים. זה שלב ראשון, ניתוח שלהם, והסקת מסקנות, זה בעצם סדרת הפעולות מאוד מאוד גדולה, שתתפרק עוד יותר עוד מעט, ואנחנו אף פעם לא עושים מחקר, סתם כי משעמם לנו. זה לא הסיפור. המחקר, כשעושים אותו נכון, כדי לעמוד בסטנדרטים של מדע, באשר הוא, שוב, לא משנה כרגע באיזה דיסציפלינה ובאיזה עולם, חייב להתחיל ממטרה בלב ליבה עומד הסיפור הזה של הבנה ולמידה. אנחנו רוצים ללמוד משהו, להסביר אירועים, תופעות, תהליכים. כאילו ברור שזה גם מעניין אותנו, ואולי זה גם נותן לנו דוקטורט, שזה מאוד מאוד חשוב ונחמד, וזה קורי, ואולי יהיה לנו גם גרנט, זאת אומרת, יש כל מיני מטרות כאילו, נכון? זאת אומרת, בדרך. אבל אנחנו שמים אותם בצד כשאנחנו בונים מתודולוגיה. כי זה הדבר הבסיסי, זה להבין בעצם לשם מה אני עושה את המחקר הזה, מה אני רוצה ללמוד בהיבט הזה של הלמידה ושל הידע, ובתחומים מסוימים יש גם את הסיפור הזה של מה יצא לי מזה, כאילו. את הזכרת גם כאילו כשתיארתם את המחקרים שלכם, אנחנו בסוף רוצים ללמוד כדי לתקן, לשנות, לעשות עוד דברים, אבל זה תהיה בעצם מבחינת מתודולוגיה, זו מטרת העל שלנו. אבל הבסיס זה המטרה של הלמידה, אנחנו נדלג על הסרטונים האלו, ונדבר בעצם מה זה שיטות מחקר, כי אם אמרנו שמחקר זה פעילות לבירור וייצור ידע, אז כל הדבר הזה שנקרא שיטות מחקר, שזה עולם שלם של ידע שעומד בפני עצמו,
וכמובן נבנה כל פעם בתוך דיסציפלינה ובתוך הקשרים נושאיים מאוד מאוד ספציפיים, הוא עולם שבו אנחנו מנסים להתמחות ולזהות ולתפעל ולהכיר את מכלול הכלים והדרכים והאמצעים שבאמצעותם עושים את המחקר, עושים את הפעילות הזאת על מגוון הפעילויות שיש בתוכה. ואכן, כמו שאתם יודעים ופגשתם, אמרת שאתה אוהב לקרוא מחקרים, אתה קורא מחקרים, כמו אני מנחשת לפי הנושאים שאמרת, מאוד מסוימים בשיטות שהם משתמשים בהם. אז יש לנו המון שיטות, אנחנו מבית ספר יסודי, מהגן כבר ילדים מתחילים, נכון, עושים ניסויים ושותלים בגינה, זה מוטבע בנו בחיים שלנו, ביומיום שלנו, הדבר הזה של מחקר, בלי לשים לב לפעמים שאנחנו בעצם עושים מחקר, ואז אנחנו בדרך כלל מגיעים לאוניברסיטה ומתחילים פתאום ללמוד את זה בכל מיני הקשרים. ופה יש כבר טווח מאוד מאוד רחב, שקורה בדיסציפלינות שונות, מדעי הרוח, מדעי החיים, מדעי החברה, השיטות הכמותניות לעומת האיכותניות, שזאת הטיפולוגיה הבסיסית. ואנחנו לא ניגע היום כמובן בכולם, אבל אנחנו כן נגיד משהו אחד על המכנה המשותף של כל השיטות האלו. שוב, לא משנה באיזה תחום, באיזה דיסציפלינה, אם זה כמותי, איכותני ובאיזה נושא, הדיאגרמה הזאת צריכה לעבוד על כל מחקר, אוקיי? זה השלב וזה התהליך, וכמובן לכל דבר כזה יש סטנדרטים ויש מדידה, וכשאתם תעשו את המחקרים שלכם אתם תצטרכו לתת את הדעת על זה. מה? נשים את הסטנדרט, אז תתארי את השלבים ונשים אחר כך תרגומים. שלב ראשון זה תמיד, ושלב מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד קריטי, זוכרים את העניין של המטרה? כאילו מה המטרה שלי, על מה אני רוצה ללמוד? אז בעצם בדרך כלל זה מתחיל מאיזושהי בעיה, מאיזושהי תופעה, מאיזשהו אי נחת שקורה באיזשהו תחום שאנחנו רוצים לברר אותו. אז כבר כאן זה רגע מאוד מאוד משמעותי של איך אני מנסחת את הבעיה הזאת, איך אני שואלת את השאלות לגביה, כי יש הרבה מאוד בעיות שאפשר לדבר עליהן בכל מיני מונחים. איך שאני אציג את הבעיה, יעביר אותי לשלב הבא של שאלת השאלות, איזה שאלות אני רוצה לשאול על הבעיה הזאת. אם אנחנו נתייחס לפרויקט שלנו כאן, מה הבעיה המחקר יצא ממנה? המשפט הנמוך, זה נקודת המוצא. The vanishing trial, נכון? בעיה. יש כאלה שיגידו שזאת לא בעיה דרך אגב. נכון? לגמרי. כבר כאן זה עניין של אוריינטציה ופרספקטיבה ותיאוריה ודיסציפלינה, הכל. אבל יש איזושהי מציאות שרוצים לבחון אותה. עכשיו, מה אני רוצה לשאול למה המשפט נעלם, אני רוצה לשאול איך הוא נעלם, אני רוצה לשאול מה קורה במקומו, אני רוצה לשאול על התפקידים שאיך שחקנים שונים בתוך עולם המשפט תורמים למשפט, להיעלמות המשפט, ואולי איך שחקנים שונים התפקיד שלהם משתנה בעקבות המשפט הנעלם. אז כל שאלה כזאת תתווה מתודולוגיה ומערך אחר ואת המשך הדרך. מתוך השאלות אנחנו נבין איזה סוג של הליך צריך לאמץ כדי לאסוף את הנתונים, וגם איזה סוג של נתונים. אם אני רוצה לשאול איך, או אם אני רוצה לשאול למה, אם אני רוצה לשאול כמה, זה סוגים אחרים של נתונים ופרקטיקות שונות של איסוף. בדרך כלל שני אלה הולכים ביחד. האופן שבו אספתי את הנתונים גם יכתיב סוג מסוים של ניתוח או שיטת ניתוח, ואז מגיע החלק המעניין, נכון? כאילו לב העניין, זה הניסיון לתת את התשובות לשאלות, ופה יש לי הפתעה בשבילכם, 90% בערך מהמחקרים לא מצליחים באמת להגיע. זאת אומרת, מבינים בשלב הזה שהשאלה ששאלתי פה היא לא השאלה הנכונה, או לא מנוסחת נכון, אבל זאת גם תשובה. זאת גם תשובה, להבין מה לא, זה ידע מאוד מאוד חשוב. ואולי בסוף אני גם מגיע לפתרון, נכון? זאת אומרת, אז יש פה תהליך, הוא לכאורה ליניארי, אבל בעצם כשאנחנו מתחילים לפרק אותו, הוא יותר ספירלי ויש בו הרבה מאוד שלבים. שאלות? אז אנחנו נמשיך. אז בתוך העולם הרחב הזה, שעכשיו ככה השטחתי אותו לתוך דיאגרמה אחת, בעצם יש המון דרכים לעשות את הדרך הזאת, והמון כלים, ויש המון קריטריונים שבהם אנחנו מבחינים איך להבחין בין השיטות האלו, ואיך להתמודד עם השונות ביניהם, ואיך ללמוד אותם. אז קריטריון אחד זה מידת המעורבות של החוקר או החוקרת,
אוקיי? יש מחקרים שבהם אנחנו, במרכאות אני אגיד זבוב על הקיר, אוקיי? או אפילו אנחנו לא היינו שם ברגע שהנתונים נוצרו, שאותם אנחנו מנתחים. נכון, אם אני מנתחת פסקי דין, פסקי דין האלה בכלל מי חשב על מחקר כשכתבו אותם, נכון? עכשיו אני באה ולוקחת אותם, אז כאילו, אני אומרת במרכאות כאילו, המעורבות של החוקר או החוקרת היא אפס באיסוף. היא בכלל לא אפס בניתוח, נכון? כי אני מסתכלת לזה מפרספקטיבה מאוד מסוימת, ותמיד לזה נגיע. אבל יש פה ציר כמובן, בין הניסויים לתצפיות, הסקרים, לשאלונים, לכל הסקאלה. על פי מידת הכימות של המידע, שוב, יש נתונים שאפשר להכניס אותם לסטנדרטים ברורים ומדידים, נכון? גובה, משקל, כרונולוגיה, תהליכים, שעות, זמנים וכו'. ויש נתונים או דאטה שאי אפשר לכמת אותו. את דיברת על חוויה, נכון? איך האנשים שמגישים תביעה או עובדים חווים את התהליך. זה קשה לכמת חוויות, אוקיי? או עוד נושאים. ויש לנו גם איזושהי הבחנה על התהליך, על איך התהליך הזה מתקדם. האם הוא באמת עבודה בטור, עבודה במקביל, האם יש את הספירלה, ולא ניכנס לכל המורכבויות האלה. בסופו של דבר אנחנו מגיעים לדיכוטומיה הזאת לכאורה, שהכי מוכרת היום בשיח כאילו הפתוח והיומיומי על מחקר. יש מחקר איכותני ומחקר כמותני. בואו נשאל אתכם מה זה מחקר איכותני ומה זה מחקר כמותני. מה אתם מבינים משתי המילים האלו, מהמושגים האלו? מחקר כמותני זה מחקר שהוא בודק דברים בכללים כאילו מאוד נוקשים מסוימים לפי 1, 2, 3. סטטיסטיקה. זה כמותני. איכותני הוא יותר גמיש, הוא לא בטבלאות ומספרים ו1, 2, 3, הוא יותר מסתכל על סיטואציה ובאופן יותר נרחב. הבנתי, אבל בואו ניקח את המשפט שלך של להסתכל על הסיטואציה באופן יותר נרחב. אפשר היה, אני חושבת שהרבה חוקרים כמותנים היו לוקחים את המשפט הזה ואומרים שזה מה שהם עושים. אבל אני מבינה מה שאתה מתכוון, זה באמת שאלה מכשילה. קשה מאוד להגדיר. יש קצוות, נכון? אז בקצה יש באמת את הסקלות. כמותני הוא יותר מדויק, כשאני חושב על זה. סליחה שאני מתפרץ. נפלת פה. כן, זה נכון, זו התפיסה. הכמותני הוא לכאורה... סטטיסטי יותר אולי. הוא סטטיסטי בהכרח, נכון, הוא משתמש סטטיסטיקה זה... הוא פחות מערב רגשות, הוא יותר דיכוטומי. פחות מערב רגשות. כן. נכון. כמותני. מתמטיקה לספור. זה נכון שהם חושבים את זה על עצמם, זה נכון שכך הם מספרים לעולם, שהם עושים מחקרים שהם לא מערבים רגשות, כי התפיסה, אוקיי? שעומדת מאחורי העולם הזה של מחקר כמותני, מאחורי הכלים האלה, איך שהם נותרו ומאיפה הם באו, מה שאנחנו קוראים לו פרדיגמה פוזיטיביסטית, שאומרת מה זה פוזיטיביזם, לא מהמונח פוזיטיבי חיובי, אלא מהמונח היש, אוקיי? יש מציאות אובייקטיבית, יש אמת אחת, אוקיי? אם אני באה לחקור את העולם, זה לא משנה מי אני, מה אני, איך אני חוקרת, כי העולם עומד שמה באופן נפרד אליי, כאילו, עצמאי, כן, יש לו קיום נפרד ובלי קשר אליי, ולכן כשאני באה לחקור את העולם, אני צריכה באמת לשמור על הסטנדרטים של אובייקטיביות וניטרליות ורגשות, כמו שאנחנו באותה תפיסה פוזיטיביסטית, רגשות זה לא מסתדר, נכון? אז החוקר אמור להיות שם נטול רגש. האם אכן יש דבר כזה של חוקר שמגיע זאת אומרת, זוכרת את התרשיב הזה מקודם, כבר כאן כשאני שואלת את השאלה, כשאני מעלה איזושהי שאלה למחקר ואומרת, זה מעניין למחקר, זה חשוב למחקר, איך לשאול את השאלה? קשה לעשות את זה בלי רגש, אוקיי? בלי עמדה, בלי חוויה. רגש ועמדה זה שני דברים שונים. כן, אבל גם בניטרליות את אמורה להיות נטולת עמדות, אוקיי? את אמורה לבוא ללא אג'נדה, את אמורה להיות שם כלי ריק בתוך הדבר הזה. בתפיסה הפוזיטיביסטית, הפרדיגמה היותר מאוחרת, היסטורית, כרונולוגית, שהתפתחה לאורך השנים, כן? אנחנו לא נעשה עכשיו את כל הסקירה של הפילוסופיה של המדע וההיסטוריה, אבל
הפרדיגמה ההבנייתית, הקונסטרוקטיביסטית, מהמילה להבניה, הבניה חברתית, לבנות את המציאות, או פרשנית, זאת עוד מילה, שכבר יותר אומרת מה זה אומר, היא בעצם זו שאחראית לצמיחה של אותם כלים ושיטות מחקר איכותני, ואותה עמדה שאומרת, זה לא מקבלת את התפיסה הזו של הפוזיטיביזם, שאומרת שיש מציאות מוחלטת אחת, שיש לה מעמד חיצוני שלא תלוי זמן והקשר, אלא תפיסה שאומרת שהמציאות היא מבנה מורכב, הוליסטי, שאנחנו חלק מהעולם, אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע אותו, אז מה, מכירים, אוקיי? אז מתוך ההבדלים האלה באמת, זה הבסיס, אוקיי? זה נקודת המוצא לכל הדיון המחקר איכותני, זה קודם כל ההבנה שאנחנו בעולם שמציע עוד דרך להסתכל על המציאות ולהסתכל על החיים, להסתכל על תופעות, לחקור וללמוד. והבסיס של התפיסה, שתי התפיסות האלה הן תפיסות מאוד מאוד שונות. הן שונות בשאלה האונתולוגית, אוקיי? בשאלה האונתולוגיה, תורת ההוויה, שנותנת, מנסה לתת תשובה בפילוסופיה, אוקיי? מה האופי של המציאות ומהי המציאות, מהו העולם. ושתי הגישות האלה נותנות תשובות מאוד מאוד שונות. מתוכה נגזרת השאלה האפיסטמולוגית, אפיסטמולוגיה תורת ההכרה, או תורת הידע, איך אנחנו יודעים מה שאנחנו יודעים. מה נחשב ידע, למשל, ומה נחשב רגש? רגש זה ידע? רגש זה ידיעה? רגשות וחוויות זה משהו שאנחנו יודעים, או שזה... אז אתה אמרת לו מאוד מהר. לא, יש ויש. אז נכון, הבסיס של ה... ידע אישי אולי. אז זה סוג אחר שלך, אבל זה ידע? זה ידע. אוקיי, אז האם יש סוגים שונים של ידע? יש היררכיה ביניהם? יש פה מורכבות, כן? שכשמובילה אותנו בסופו של דבר לזה, שזה כאילו, אתם חושבים כזה, שומעים אותי עכשיו ואומרים, טוב, מה היא רוצה? אנחנו באנו לדבר על שיטות מחקר, מה עכשיו אפיסטמולוגיה, אונתולוגיה וכל הסיפור הזה? זה הבסיס. זה הבסיס, כן? כי בסוף המתודולוגיה, מה שאנחנו רוצים לעשות במחקר, הוא יושב על הבסיס הזה, על התשתית הזאת. אז קודם כל, כשאתם יוצאים לעשות מחקר, אתם צריכים להיות סגורים על עצמכם עם התשובות שלכם לפה ולפה. אוקיי? עכשיו, כשהיום אנחנו, הבונטון היום בעולם של מחקר, במדעי החברה, גם במשפטים, הסיפור הזה של ה-Mixed Methods. שאנחנו פה בפרויקט באמת יוצא דופן ויומרני של Mixed Methods, ואת הזכרת את זה, זה באמת הדבר היום הברור שאותו צריך לעשות כשרוצים ללמוד תופעה, שזאת אותה הבנה שנולדה מתוך איזושהי תנועת מטוטלת. אם פעם היה נורא ברור שברמה האונתולוגית מה נכון, זה התפיסה הפוזיטיביסטית, כן? התשובות היו מאוד מאוד ברורות, ובתנועת מטוטלת צמחה כנגדה אותה ביקורת, כן? של הפרדיגמה הפרשנית והבנייתית, ואז יש קצת היה ויכוח כזה, עד היום יש, כל אחד אומר לשני, אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה לא יודע מה אתה עושה, מה פתאום לא ככה, לא ככה. המיקס מתוד זה איזשהו ניסיון היום, או איזושהי הבנה בעצם לחבר. להגיד, יש מקום גם לזה וגם לזה, גם לכלים כמותניים וגם לכלים איכותניים. Okay? יש שאלות שחשוב לשאול אותם, והדרך לברר אותם זה בכלים במתודולוגיה כמותנית, ויש שאלות שחשוב לשאול אותם וצריך לברר בכלים איכותניים. אז יש פה ככה איזשהו מהלך שהוא מאוד מעניין לפני עצמו, אבל אנחנו לא ניכנס לכל כולו, okay? אבל כן, אני רוצה וחשוב שתבינו את הקצוות. אז בקצוות, השאלה הבסיסית האונתולוגית בפרדיגמה הפוזיטיביסטית, שהיא כאמור הבסיס והמורשת והמקום היותר מבוסס של מה זה מדע ומה זה מחקר ואיך ידע באמת מתנהג בעולם, אומר שיש מציאות שהיא אובייקטיבית, מחוץ לנו, יש אמת, היא מוחלטת, אפשר למדוד אותה, צריך למדוד אותה, צריך להעריך אותה בכלים. התפיסה היא כן היררכית ובינארית של נכון ולא נכון, שחור ולבן, ואנחנו, התפקיד שלנו במחקר זה לצפות או להתבונן על המציאות הזאת כמו שהיא, ולא להתבלבל, לא להתערב, לא לעשות הטעויות מה שנקרא, או כל הדברים האלה, אלה הם טעויות מאוד קשות. פרדיגמה הפרשנית, כאמור, אומרת שזו תפיסה שהיא לא נכונה מבחינתם, לא מקבלים את העמדה הזאת.
בפרדיגמה הפרשנית, הבסיס, השאלה האונתולוגית הבסיסית אומרת, התשובה לשאלה הזאת אומרת שהעולם מורכב מקשרים הדדיים, שאי אפשר להפריד אותם, אי אפשר לפרק את העולם למה סיבה ומה מסובב, okay? מה תלוי ומה בלתי תלוי. יש פה מציאות יותר מורכבת, ולכן גם כל חקירה בפני עצמה היא לא יכולה לעמוד במנותק. Okay? אז מתוך זה שאלת הידע, שאלת האפיסטמולוגיה, היא, זוכרים את הייצור או ברור ידע? בהגדרה של המחקר, פעילות לייצור או ברור ידע. זה פה. כי כאן, בפרדיגמה הפוזיטיביסטית, הידע שם, הידע קיים, ואנחנו צריכים לברר אותו, לגלות אותו, לחשוף אותו, אוקיי? ללמוד אותו. בפרדיגמה הפרשנית אי אפשר להפריד את תהליך החקירה, את היודע מהידע. אוקיי? הידע, מה שאנחנו לומדים, מה שאנחנו מגדירים כנכון או לא נכון, הוא באופן אינרנטי תלוי במי שמתבונן ובמי שמסתכל ובאיך שמסתכל. כי ככה העולם עובד, אוקיי? אז זה גוזר... כל אחד יש את הידע שלו לכאורה? גם, יש סוגים שונים של ידע, ויש פה הרבה מאוד דיון על ההיררכיות ביניהם, כן? והדדוקציה או אינדוקציה או מלמעלה או מלמטה, הכללה מהכלל אל הפרט או מהפרט אל הכלל, אלה הם שתי עמדות, שני תהליכים מאוד מאוד שונים, וזה עדיין במישור האפיסטמולוגי, ואנחנו נתקדם למתודולוגי, שזה שוב לשמו התכנסנו. השאלה המתודולוגית כאן מקבלת שתי תשובות מאוד מאוד שונות, בגלל שהכל מכאן התחלנו, אוקיי? אז בפרדיגמה הפוזיטיביסטית, זה לא רק שאפשר להיות אובייקטיבי, זה צריך להיות אובייקטיבי במחקר. אי אפשר, זה יהיה טעות מרה לעשות מחקר בלי לשמור על האובייקטיביות הזאת, אוקיי? על אותה עמדה שמשאירה את החוקר או את המתבונן מחוץ לתופעה ומחוץ להתבוננות. לאורך כל שלבי המחקר, מאיך ששואלים ומה ששואלים ואיך שאוספים את הנתונים ואיך מנתחים אותם ומה מבינים אותם, אוקיי? זה ממש חייב להיות מאוד מאוד נפרד. אפשר וגם צריך לבודד את המחקר מתוך העולם, כי שוב, כי אם התופעה היא קיימת בפני עצמה, אז זה לא משנה אם אני אעשה את המחקר במעבדה, אם אני אעשה אותו בחוץ, כי ה-attachment, למשל אם נדבר על פסיכולוגיה, כן, אתם יודעים, פסיכולוגים מאוד אוהבים את זה דרך אגב, למרות מה שאולי היה נדמה, כן? איך עושים מחקרים על attachment, תיאוריית ההתקשרות בין אימא לילד. אז לוקחים במעבדה, נכון, שמים אותם במעבדה ומסתכלים עליהם, מצלמים, מתבוננים, מעריכים והכל. כי הנחת היסוד אומרת שמה שקורה שם הוא לא מאוד שונה ממה שקורה בעצם בתהליך הזה, כי זה לא משנה איפה זה קורה. שוב, אני עושה הכללה מאוד מאוד גסה והפשטה, אבל זה המהות. פה אנחנו, התשובה שלנו בפרדיגמה הפרשנית שונה לגמרי, ואומרת שאי אפשר להפריד בין החוקר למושא החקירה, והמחויבות שלנו כחוקרים זה להיות מודעים לזה. ולזכור את זה לאורך כל הדרך. ולהבין את המשמעויות של זה לתהליך המחקר. כי הם אומרים, מה שהם טוענים לגבי עצמם, הם טוענים שקורה גם כאן. Okay? הביקורת של הפרדיגמה הפרשנית על הפרדיגמה הפוזיטיביסטית היא שאלה גם כן מעורבים, וגם יש להם אג'נדה, והם גם מגיעים עם עמדה, אבל הם קוראים לעצמם למקום הזה שהם נמצאים בו האובייקטיבי והניטרלי. כאילו הם עיוורים לדבר הזה, וזה מאוד מאוד משמעותי, והדרישה שלהם מפה היא אומרת, שימו את זה בצד, כאילו בסדר, תעשו מה שאתם רוצים, אבל תבינו שיש עוד, יש הקשר לפעולה הזאת שלכם. המקום הזה שקראתם לו אובייקטיבי, הוא עוד מקום אחד, בדומה למקומות אחרים שאפשר למצוא בעולם ביחס לתופעה הזאת. Okay? אז יש פה ויכוח קשה ונוקב. באופן ספציפי יותר זה מתורגם כמובן לשאלות מאוד מאוד ברורות לגבי תהליך החקירה. הטבלה הזאת מסכמת את הדברים שאמרתי עד עכשיו. אופי המציאות, כאן היחסים הם בינאריים, הם היררכיים, אוקיי? מאוד מאוד ברורים, מאוד מוסדרים, הכל אפשר למדוד באופן כמותי. כאן היחס הוא הוליסטי, וצריך להסתכל על התופעה הנחקרת בתוך ההקשר, שבתוכה היא נמצאת ולא לנתק אותה.
פה לכאורה החוקר או החוקרת מחויבת לאמץ וליישם ולבטא עמדה אובייקטיבית, ניטרלית, שלכאורה לא תשפיע על המחקר, אוקיי? זה האידיאל, ופה אין שום אידיאל כזה, כי הטענה אומרת שזה בלתי אפשרי, ולא יכולה להיות הפרדה בין החוקרת למחקר, אלא יותר מזה אפילו, וכל כלי שאנחנו נשתמש בו במחקר, למשל אם נדבר אחר כך על תצפית, אז הצופה בתצפיתן הוא חלק מהסיטואציה, ובעצם נוכחותו שמשנה את הסיטואציה, ואי אפשר לחפש את האובייקטיביות הזאת. כאן אנחנו מנסים לשלוט, באמת, לבודד משתנה רעש, משתנה רקע, משתנה תלוי, בלתי תלוי, סיבה, מסובב, קשר סביבתי, קשר מתאמי, אלה הם המושגים. מחפשים אמת אוניברסלית ועושים תיאור שהוא מאוד פורמליסטי בעזרת המספרים. כאן אנחנו מסתכלים קודם כל על המקום של החוקר והחוקרת והיותו כלי למדידה או לגילוי של ידע. אנחנו מנסים לראות את העולם או את המציאות או את התופעות כפי שהן נחוות, או כפי שהן מובנות, או כפי שמוענקת להם המשמעות בעיני השדה, אוקיי? השחקנים בשדה. אנחנו מנסים להבין איך אנשים מספרים לעצמם את הסיפור הזה, אוקיי? של התופעה שאנחנו חוקרים, ומתוך הסיפור הזה להבין בהקשר הרחב יותר על העולם, על היחסים בתוך העולם החברתי, העולם המשפטי, העולם הכלכלי, אוקיי? אז אנחנו בעצם מספרים פה הרבה מאוד סיפורים, פה אנחנו משתמשים במספרים. זה דבר מאוד גדול. פה אנחנו מתבוננים על אנשים אחרים, או שאנחנו מתבוננים על איך שאנשים אחרים מספרים לעצמם את החיים שלהם. בשורה התחתונה, מה שכן חשוב לי להגיד, זה שהעמדה שהיום יותר ויותר נהוג לאמץ, וזאת גם העמדה שלי, אבל לא רק שלי, של גדולים ורבים ממני, אין פה תחרות, אוקיי? זה לא מי צודק. יש גם כזה וגם כזה. יש מקום גם לזה וגם לזה. ולכן מאוד מאוד חשוב שבאים לעשות מחקר, זה להבין מה מתאים למה. ואיך נכון להשתמש בכל כלי. כי יש כללים גם, בוודאי בכמותי, כששאלתי, אתה אמרת, היה לך נורא ברור, שיש דרך לעשות מחקר כמותי, נכון. 1, 2, 3, זה נכון או לא. גם באיכותני יש. גם באיכותני, למרות שלפעמים התוצרים של המחקר האיכותני נראים כמו איזה מין סיפורים כאלה, okay? כאילו יושב ראיינה 10, 20, 30, 40, מצאה, אז מה זה אומר, מה זה שווה, מה זה הסיפור, כן? לא. אם היא עשתה את זה כמו שלפי הכללים, ויש כללים, ויש שיטה, ויש ידע, אז זה אומר, okay? זה גם מדויק. Okay? זה לא איזו הזיה כזאת שמישהו עכשיו, וגם התצפיות שנדבר עליהן. אנחנו בעצם מציעים שתי דרכים משלימות, ומכאן שוב הסיפור של ה-Mixed Methods הוא מאוד מובן. שאלות? זה היה מהר. אז אנחנו עוברים הלאה לשלב הבא, והוא בעצם להתמקד כרגע במחקר איכותני. ולהבין את העקרונות של מחקר איכותני בכלל, שאחר כך נדבר על התצפית, שתצפית זה כלי אחד שבו עושים מחקרים איכותניים. ואנחנו נתחיל שוב עם נקודת המוצא של הסיום של הפרק הקודם. המחקר האיכותני, המטרה שלו, זוכרים את מטרת המחקר? האיש צריך להתחיל ממנה? אז זה מאוד מאוד חשוב לזכור ולהתחיל תמיד מכאן. אם רוצים לעשות מחקר איכותני או להשתמש בכלים איכותניים, צריך לעשות אותם כשרוצים לבחון חוויות של אנשים כמובן. לא שאין, לא לאנשים חוויות, אבל את זה אנחנו קצת קשה לנו עוד למדוד ולהבין. יש, למרות שיש כזה מחקר עכשיו על בעלי חיים, אבל זה בסוגריים. אנחנו רוצים לבחון חוויות אנושיות, אנחנו רוצים לתאר התנהגויות ולהעניק להם פרשנויות, אוקיי? אנחנו מפרשים, מבינים ורוצים להבין משמעות. המילה משמעות היא מילה מאוד מאוד חשובה
במחקר איכותנית. מה זה אומר? מה המשמעות של ההתנהגות הזאת? מה המשמעות של התופעה הזו? מה המשמעות של הפרקטיקה? ופה אם למדתם קצת פסיכולוגיה חברתית, יצא לכם באיזשהו הקשר? אז הבסיס של פסיכולוגיה חברתית, העולם של עמדות, דיברת על עמדות ותפיסות. הרבה פעמים אנשים באים למחקר ורוצים להבין מה אנשים חושבים, נכון? עמדה, תפיסה, רגש. מה זה הדבר הזה? זה הבסיס בפסיכולוגיה חברתית, בתיאוריות של עמדות, זה אותו מודל משולש שאומר שלעמדה יש 3 מרכיבים, רגש, קוגניציה והתנהגות. שבהתנהגות הכוונה היא לכוונה של ההתנהגות, לא תמיד מה עושים אלא מה רוצים. עכשיו קחו את המשולש הזה ותפרקו אותו עכשיו במחקר שלכם ותראו איפה הוא בא לידי ביטוי, על מה אתם מתבוננים, מה אתם רוצים ללמוד. אתם רוצים ללמוד מה אנשים יודעים או מה הם מרגישים, איך הם מתנהגים, איך הם התכוונו להתנהג, אולי את הקשר והיחסים בין שלושת אלה, ומה זה אומר, שזה הדבר הכי משמעותי לנו, כי אנחנו לא באים לעשות את המחקר סתם, אנחנו רוצים ללמוד על התופעה הזאת. אז מה המשמעות של כל התיאור הזה? להסביר, לפתח תיאוריה, וכמובן ללמוד איך למנוע, איך להצליח, איך וכולי. יש לנו כמה עקרונות מרכזיים בדרך, שבה אנחנו הולכים כדי להצליח במטרה הזאת, ונעבור קצת על כמה מהם. העיקרון הראשון, שהיה צריך להיות הראשון, אבל פה הוא השני. נתחיל לפי הסדר, הנרטיב, המילה נרטיב, מכירים? מה זה נרטיב? תמצית. תמצית? עוד הצעה? מוטו, נושא מרכזי. מוטו, סיפור, נרטיב זה סיפור, זה יפה שהצעת את המילה תמצית, כי זה כבר אומר לנו משהו על כאילו, איזה סוג של סיפור את חושבת עליו כשאת מדברת על נרטיב. אז אנחנו משתמשים הרבה מאוד בסיפורים, גם אנחנו אוספים סיפורים וגם מחפשים סיפורים וגם משתמשים בסיפורים כדי לתאר את מה שמצאנו כאמצעי פרשני. זה עיקרון מאוד מרכזי שנגיע אליו, הוא הבסיס בעצם בחקירה איכותנית. מעורבות בחקירה, החשיבות של ההקשר, העבודה שהיא תמיד עבודת שדה, ושאר העקרונות, נעבור עליהם עכשיו קצת כמה מילים על כל אחד מהם. אז נרטיב, כמו שאמרתי, משמעות המילולית זה סיפור, אבל זה לא סתם סיפור כמובן, כי לא כל סיפור הוא מקבל מעמד של נרטיב. אלא סיפור מסוים, יש המון הגדרות בספרות, אחת מהם כאן. מה זה נרטיב? זה סיפור שתופס בדרך ייחודית את העושר והדקויות של משמעויות היחסים האנושיים. עכשיו זו הגדרה מאוד מאוד רחבה, אבל קחו אותה ותיישמו אותה בשדה המחקר שלכם, אוקיי? למשל, בתוך עולם המשפט יש לנו המון נרטיבים, כן? על היחסים בין עורכי דין, השופט, תפקידו של השופט, המקום של השופט. מה זה בכלל כס המשפט, ההיכל הזה, אוקיי? יש המון נרטיבים בתוך הדבר הזה, ואנחנו יכולים לתאר אותם, ללמוד אותם, להשתמש בהם כדי להבין את המשמעויות. זוכרים? משמעות וחוויה. זה הבסיס. והכלי הזה, הנרטיב הופך גם לכלי. חשוב עוד לומר, לא רק מילים מייצרות נרטיב, כן? גם אמצעים ויזואליים, צבעים, בגדים, תנועה, גוף, קול, אווירה, מרחב, התנהלות במרחב. לא הבנתי איך זה קשור לאושר. לאושר? יסודיות את האושר והדקויות של משמעות היחסים אנשים. אז נתחיל ממה זה יחסים אנשים. כשאני אומרת לך יחסים אנשים, אתה מבין שמדובר במשהו שהוא מאוד מורכב ומאוד, יש בתוכו הרבה מאוד מגוון ואושר ודקויות? ברור. אז זהו. אז הנרטיב זה כלי או אמצעי שמאפשר לי, אם אני רוצה ללמוד את זה, אם אני רוצה ללמוד יחסים בין אנשים, ולא משנה כרגע איפה, וזה בין אימא לילד בהתקשרות, כמו שהזכרתי קודם, או בתוך אולם המשפט. השופט לעומת, אוקיי? יש שם יחסים אנושיים, הם מורכבים, הם עשירים, הם ייחודיים. הנרטיב, כשאני אשתמש בנרטיב כעיקרון מרכזי בלמידה שלי, את היחסים האלה אני אצליח לקבל תוצר שהוא לא יהיה חד-ממדי, אלא יאפשר לבחון את כל המורכבות הזאת, אוקיי? כי אם אני אשאל, אוקיי? אם אני אשתמש בסיפורים כדי להבין, אם אני אבקש מאנשים לייצר סיפורים, כן?
למשל, אני אבקש מאנשים לכתוב דוח יומן פעם כל יום, לאסוף, עושים את זה בהרבה מאוד מחקרים, מבקשים מאנשים בכל מיני הקשרים, למלא יומן שדה. כל יום, נגיד עורך דין, כן? אתה אומר לו עכשיו חודש, כל יום אתה כותב בסוף היום חצי שעה, סביב שאלה. כמובן, היא צריכה להיות שאלה מאוד ברורה. תקבל שמה הרבה מאוד חומר, נכון? שאחר כך אתה תשב ותתחיל לפרק אותו ולמצוא בתוכו נרטיבים שונים. הנרטיבים האלה יכולים לפתוח לך צוהר להרבה מאוד נושאים שמעסיקים אותו ומורכבים בתוך התופעה שאתה רצית לחקור. זה דוגמה, אוקיי? עכשיו, פה לא רק מילים, נרטיבים זה גם עוד, הם יכולים לבוא לידי ביטוי בהרבה מאוד דרכים. האדם ככלי המחקר עיקרון מאוד מאוד חשוב שחשוב להבין אותו, וזה פה מאוד מאוד קשה ככה להפנים את זה כשבאים באמת מהצד של הפרדיגמה הפוזיטיביסטית שמחפשת את האובייקטיבי והניטרלי, כי זה עומד בסתירה מוחלטת כמובן, נכון? אבל מה שאנחנו אומרים, שוב, לינקולן וגובה זה שני חוקרים איכותניים מאוד מאוד חשובים, שניסחו את המשפט הזה, והם אומרים, הכלי היחיד שגמיש דיו לקלוט את המורכבות, העדינות וההשתנות המתמדת, המאפיינים את החוויה האנושית. אוקיי? אי אפשר, הם אומרים, למדוד כל חוויה שהיא קשר, יחסים, התנהגות, סיטואציה, דינמיקה, ובסוף להשאיר את זה בקשר בין משתנה אחד למשתנה שני, תלוי, בלתי תלוי, סיבה ומסובב. כי יש פה המון מורכבויות, ומי שיכול להבין את הדבר הזה, כלי, כן? כמו שיש לי זכוכית מגדלת בשביל לראות וסרגל בשביל למדוד, כלי מדידה, זה החוקר או החוקרת או האנשים שעושים את המחקר, שלהם יש יכולת תגובה, יכולת הסתגלות, רגישות, יכולים לאסוף בו זמנית מידע, ומתקשר לגורמים מרובים, מסוגלים להבין מושגים. כל הדבר הזה קורה בחיים. כשאנחנו עושים מחקר על אנשים, אז אם אנחנו נפספס פה, או אם נתמקד רק במישור אחד, אנחנו נאבד מידע משמעותי. וכמובן, זה לא משהו שנולדים עם זה. זאת אומרת, נכון שיש תכונות אופי, שיכולות מאוד לעזור למישהו להפוך להיות חוקר או חוקרת איכותנית טובה, אבל זה לא מספיק. זה לגמרי שיטה ולגמרי מיומנויות ושריר שצריך ללמוד, להשתמש בו ולהפעיל אותו ולתרגל אותו, וזה אין אף חוקר לא נולד ככה שהוא יודע לעשות את זה וזה בא לו בטבעי. ופה יש כזה הרבה מאוד מיסקונספציות, כי כשנגיד סטודנטים באים אומרים אני אלך לעשות רעיונות. נשמע לנו שאנחנו יודעים לעשות רעיונות, כי כולנו חיים היום הרבה מאוד בעולם שבו משתמשים ברעיון כל הזמן, נכון? כולנו היינו ברעיון לעבודה, ברעיון קליטה, ברעיון משוב, ברעיון, אנחנו רואים רעיונות עיתונאים, אנחנו רואים בטלוויזיה. רעיון זה נראה מין, אוקיי, אני אשאל כמה שאלות, הוא יענה לי, הכל יהיה סבבה. אז לא, אוקיי? זה אחרת, זה משהו אחר. נגיע לזה בהמשך. עוד עיקרון הוא המעורבות בחקירה, שוב, הוא עיקרון שמאוד קשה להפנים אותו ולקבל אותו, כי גם הוא עומד בסתירה מוחלטת לאותה עמדה של מה זה מחקר בתפיסה הפוזיטיביסטית, ששם היינו אמורים להיות מנותקים ולא להתערב במה שקורה, ופה אנחנו שואפים ומבינים שזה חלק מהעניין. ואם אני לא אהיה מעורבת שם כל כולי, מעורבת גם ברמה הרגשית ובוודאי ברמה האינטלקטואלית והקוגניטיבית, אז אני עשויה לפספס פה משהו מאוד מאוד חשוב כדי להבין את העולם הזה, כן, בסוגריים פה תכניסו, איזה עולם אתם רוצים להבין, איזה שדה, איזה תופעה אתם רוצים לחקור. כדי להבין אותה, צריך להפוך להיות בעצם חלק ממנה. זה חוזר לתפיסות היסודיות האפיסטמולוגיות, אבל כמובן לדעת לעשות את זה באופן שמאפשר עדיין התבוננות ביקורתית ולמידה, ולא להיטמע בתוך זה לגמרי. וגם זה מאוד מאוד קשה. המעורבות היא הכרחית אם אנחנו רוצים לראות את מה שהאנשים בעולם שאותו אנחנו חוקרים רואים, וכפי שהם רואים את זה, איך שהם רואים את זה, לא איך שאני נדמה לי שצריך לראות את זה או איך שנראה להם. עכשיו יש על זה המון דוגמאות, אבל ניכנס לזה עכשיו. מה? כי הפירוש השתנה. לגמרי, נכון. וזה קורה בכל מחקר איכותני, החוקר יוצא לדרך, הוא חושב שהוא יודע המון, כי הוא ישב בספרייה והוא דיבר, והוא גם בדרך כלל מחקרים כאלה
שבאים אליהם מתוך איזושהי חוויה או עמדה או משהו שמעניין אותי לחקור ולדעת, ואני לא הגעתי לזה סתם במקרה, כי במקרה הציעו לי לעשות, אוקיי? אז אני באה מתוך איזושהי עמדה, איזושהי חוויה שלי, וכן, קראתי ונראה לי שאני כבר יודעת, ופתאום אם אני יודעת להפעיל את כל כלי המחקר שלי ובאמת להקשיב למה שאומרים לי, אז פתאום אני מגלה שאולי יש עוד אופציות. לא, אולי בטוח, אוקיי? וזה מאוד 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 מאתגר. אז הניסיון לשלב בין אותה מעורבות, ומצד אחד גם אמפתיה, כי זה אנשים, אנחנו חוקרים אנשים. אי אפשר לעשות מחקר איכותני ולא להיות שמה איתם, עם המרואיינים, עם האלה שצופים עליהם בשדה, עם אלה שיושבים איתם בקבוצת מיקוד. אם עושים את זה ככה, זה לא עובד. זה לא עובד ברמת הדאטה שאנחנו נאסוף, כי אנשים לא יספרו לנו, אנשים לא ישתפו אותנו. אנחנו לא נראה את הדברים שאנחנו רוצים לראות, וזה גם לא עובד בעוד מובנים של אתיקה, okay, של מחויבות, וזה עוד סוגיות שאני אכנס אליהן. מצד שני, עם כל הכבוד לזה, אני בכל זאת באתי לייצר ידע מדעי, ידע שיטתי. אז אני כן צריכה לדעת לעשות את השילוב הזה, וזה מאוד מאוד מאתגר. יש לנו שני מושגים שבהם אנחנו, שני כלים שהתפתחו לאורך השנים בעולם הזה של מחקר איכותני, שבהם אנחנו עושים שימוש כחוקרים איכותניים. אחד זה המעורבות הרפלקסיבית. מכירים את המושג רפלקסיה? שמעתם אותו בטוח איפשהו, נכון? מה שמעתם עליו? מה? תגובה אינסטינקטיבית. תגובה. אוקיי. זה את מדברת על רפלקס. ומה זה רפלקסיביות? תגובה. To reflect, אוקיי? להרהר על, להתבונן על, לחשוב את. אז זה המהלך הזה, מי שבא מעולמות של טיפול, למשל, אוקיי? או אימון, או חניכה, הדרכה, היום זה מאוד מאוד מקובל. הדבר הזה שבו אני מחויבת או נדרשת כל הזמן לשאול את עצמי שאלות על הסיטואציה, על האינטראקציה, על הדינמיקה, על היחסים, על מה קרה, למה זה היה ככה, מה הרגשתי, איך הוא הרגיש, מה זה אומר, אוקיי? לשים את העצמי במקומו? לידו. כן. לשאול איפה אתה, להבין, זוכר את החוקרת ככלי המחקר? אז אתה מבין שהעצמך בתוך הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. אז להבין איפה מה שקרה שם, קרה שם בגלל המפגש בינך לבינו, או שהיה לזה סיבה אחרת, אוקיי? אז רפלקסיביות, מעורבות רפלקסיבית זה תנאי בסיסי, ואנחנו לומדים לתרגל את זה. כשלומדים שיטות מחקר איכותניות, זה מה שלומדים לעשות מהיום הראשון, אוקיי? כבר כשאני כותבת הצעה למחקר, ואני מציעה שאלות מחקר ומטרת מחקר, אני חייבת, אז רגע, למה את רוצה לחקור את זה? מה המטרה שלך? מה באמת את רוצה ללמוד כאן? למה את רוצה לשאול את זה ככה ולא אחרת? זה חשוב, זה מאוד מאוד חשוב כדי להבין מה אני הולכת לעשות שם. והכלי השני, מושג מאוד חשוב שטבע אותו קליפורד גירס, שהוא אנתרופולוג מאוד מאוד חשוב, שנקרא תיאור גדוש, thick description. ופה יש שוב תיאוריה שלמה, אנחנו לא ניכנס לכל הדבר הזה, אבל מה שזה אומר, thick description, זה אומר שאני מחויבת להשתמש תמיד, ושוב, זה בכל שלב של המחקר, כמה שאפשר, לא בתיאורים סכמטיים, פורמליסטיים ומאוד מאוד בסיסיים, אלא בתיאורים כמה שיותר גדושים ועשירים, כן? למשל, אם אני רוצה לעשות מחקר על פדגוגיה ועל למידה, אז עכשיו מישהו היה פה יושב ועושה תצפית, נגיד, כן? או בסרטון. וירצה לשאול שאלות על איך זה, האם זה אפקטיבי שיושבת המרצה ומדברת וכולם יושבים ושותקים. כבר שעה אתם שותקים, יפה לכם. וכדי לתאר את הסיטואציה הזאת, אז אפשר להגיד, ישבה, דיברה על זה, כולם ישבו ושתקו, 2 כתבו, 1 מצמץ ועוד 1 סמסה. אפשר להגיד את זה ככה, אוקיי? ואפשר לתאר את זה אחרת, נכון? באופן אז זה התיאור הגדוש, זה הרגשות, וזה התחושות, וזה הרעש, וזה האווירה, וזה הריח, ומה חשבתי, ומה הוא חשב, ומה הרגיש. כי כל הדבר הזה, זה דאטה מאוד מאוד חשוב להבין את הסיטואציה. וגם את זה לומדים. המשפט הזה של מבלי להכניס את המידע שנאסף לתוך קטגוריות שנקבעו מראש. מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב, בדיוק נכון.
עכשיו היום כשאנחנו מלמדים סטודנטים לעשות מחקר איכותני, היום ההנחיה המאוד מאוד ברורה היא להשתמש ביומן מחקר. שזה ממש, זה יכול להיות קובץ, זה יכול להיות מחברת, לא משנה מה, שבו יושבים ומתעדים, כל הזמן שופכים את כל מה שקרה. הייתי בפגישה עם המנחה, חזרתי, לא הבינה אותי, כן הבנתי אחרי זה, יצאנו, אני חושבת ככה זה. אנשים מדביקים שם כגזרי עיתונים, אנשים יושבים שם, אוקיי, כאילו, עכשיו כשאת יושבת במבט של רטרוספקטיבה, כן, כי עובר המון זמן עד שאת מבינה מה את עושה, והרעיונות ופיילוט וזה, וכשפתאום את מסתכלת וקוראת את הדברים שכתבת, לפעמים משפט אחד שם שאת זרקת אותו על הדרך, זה הפיצוח. כאילו זה המפתח להבנה של וואו. וככל שעושים את זה באמת בלי פילטרים, זה מאוד קשה. זה מאוד קשה לאנשים כמונו שגדלים בתוך העולם המערבי, עם האקדמיה הזאת, וזה שכל מילה צריך לשקול, נכון, וצריך לצנזר ולערוב. זה ממש מיומנויות אחרות. וואי, זה נורא כיף, אני מרגישה כמו הילד שראה את המלך, כי אני לא באה מהעולם האקדמי. אני מרגישה שיש לי יתרון אדיר בהתבוננות כזה. עיקרון הבא מדבר על חשיבות של ההקשר התרבותי. אתם מכירים את הסרטוטים האלה? מתרגילים של אשליה אופטית. פה, איזה קו יותר קצר? שני הקווים האלה. הם באותו אורך? טוב, אתם יודעים להגיד שהם באותו אורך כי ראיתם, נכון? אתם יודעים שכל אחד מהקווים האלה הוא בדיוק אותו אורך, פשוט בגלל ההקשר, בגלל שכאן יש זווית פתוחה וסגורה, העין, נכון, זה טריק אופטי, אותו דבר אתם יודעים שגם כאן מדובר בשני עיגולים, העיגולים האדומים הם זהים בגודל, אבל כשאנחנו מסתכלים עליהם הרי נראה לנו מי יותר גדול? זה נראה הרבה יותר גדול, נכון? למה הוא נראה הרבה יותר גדול? כי לידו יש יותר קטנים. אז נכון, זה טריק אופטי, אבל זה קורה לנו אותו דבר בשכל, ברגש, בתפיסה, לא רק בעיניים. שאני רואה ושאני מתעדת ואני רואה סיטואציה, ההקשר שבתוכו פעולה מסוימת מתקיימת, יכתיב את איך שאני אבין את מה שקורה בסיטואציה, איך שאני אעריך אותה. והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, והוא גם אומר לנו שאי אפשר בעצם ללמוד על שום תופעה מחוץ להקשר שלה. וכשאני רוצה ללמוד או להעריך גודל, למשל כאן, זה כן חשוב מאוד להבין באיזה קונטקסט זה מתקיים, והמשמעות של זה לאנשים, ולא בהקשר האופטי, אומרת שיש לנו המון מעגלים של הקשרים, המון קונטקסטים שאנחנו פועלים בתוכם, וכשאנחנו באים לעשות מחקר אנחנו מחויבים לבחון את התופעה שאנחנו חוקרים, את הסיטואציה הנחקרת בתוך כל הקשר, שזה מתחיל מהרחב ביותר לצר ביותר, כולנו בני אדם, כן? וכולנו עוברים בכל מקום על הגלובוס את אותם תהליכים של לידה, גדילה, התבגרות, סוג של טקסי מעבר כאלה ואחרים, זקנה, נכון? כאילו... זקנה. לא, אנחנו לא. אבל, כמובן שבכל מקום זה מקבל ביטוי אחר, משמעות אחרת, בתופעות אחרות, פרקטיקות אחרות. אז יש לנו מעגלים לאומיים ויש לנו מעגלים זהותיים אחרים של קהילות אתניות, מגדריות, מעמדיות, ויש לנו הקשרים מוסדיים, כן? זאת אומרת, אנחנו פה עכשיו בבר אילן, זה בפקולטה למשפטים בבר אילן, זה משהו מאוד ספציפי. יש לזה משמעות, אוקיי? ויש מעגלים, בסופו של דבר הכי קטנים, זה האינטראקציות הבין אישיות, שבתוכם, שיש להם היסטוריה אולי, אוקיי? שיש יחסים, וכולי. לא סתם אנשים ישר אומרים את התירוץ, דבריי יצאו מהקשרם. לא, לא סתם, כן. אז את כל המעגלים האלה אנחנו מחויבים לקחת בחשבון, שאנחנו באים לשאול, ואפרופו הפרויקט שלנו כאן, שאנחנו נעשה תצפיות בישראל, איטליה ואנגליה, אז תדמיינו מה המשמעות של זה, אוקיי? בית משפט פה, זה לא רק שהשיטה המשפטית היא שונה, יש עוד דברים שהם עובדים אחרת וצריך לקחת אותם בחשבון, וזה מביא אותנו ישירות לעיקרון הבא של עבודת השדה. אי אפשר לעשות מחקר איכותני בלי מה שנקרא להתלכלך. עכשיו, כשאני אומרת להתלכלך, זה גם היום בעולם של המידע האדיר והאינסופי שנצבר בארכיונים, כן?
זה גם להתלכלך בארכיון, אבל זה להתלכלך, אוקיי? זה לשבת ולקרוא את היומנים, את התעודות. זה ממש לעשות מסע בזמן ולשבת ולהיכנס ולדמיין איך אני הבן אדם הזה שקורא עכשיו, כן? ובוודאי להתלכלך במובן הזה של לצאת מהספרייה, מהמעבדה, ולדבר עם אנשים ולהקשיב להם ולהיות שם. זה אומר גם המון המון זמן שאני מבזבזת, נכון? שוב, באותה תפיסה פוזיטיביסטית, שאני יושבת בתצפית ולא קורה כלום. ועשיתי תצפית בבית משפט עכשיו, לא קרה שם הדבר הזה שבשבילו אני שם, אבל זה חלק מהעניין, אין מה לעשות. אוקיי? ואולי יש לזה גם משמעות, לא אולי, בטוח דרך אגב, כן? של כמה זמן צריך לשבת בשביל וכמה זמן עובר בלי שקורה, ומה קורה כן בזמן הזה שחשבתי שהוא חסר משמעות, אבל בעצם אני אבין אותו אחר כך שכן יש לו משמעות. אז זה העבודת השדה שהיא תמיד אינטראקטיבית, אוקיי? היא מחייבת אותי מגע, ותוך כדי המגע אני עושה כבר עיבוד, כבר ניתוח, כבר הבנה. אין פה את הדבר הזה, זוכרים את התרשים הזה של ההתחלה, שכאילו אוספים נתונים, ואז מנתחים, זה לא עובד פה ככה, זה הכל קורה כל הזמן. פה זמנית, וזה מאוד מאוד מאתגר. גם השיטות שאנחנו משתמשים בהן הן שיטות מאוד מגוונות, יש את השיטות הפורמליות, כן, של הראיון, של הקבוצת מיקוד, של התצפית, של הניתוח מסמכים. דרך אגב, משפטנים, כל מה שהם עושים זה תמיד מחקר איכותני. מנתחים פסקי דין, נכון? זה מחקר איכותני, לנתח את המילים האלה ולהתבונן עליהם. אבל יש עוד המון סוגים של מידע שאנחנו אוספים במחקר איכותני, ואם אנחנו לא נשים לב אליהם, אנחנו יכולים לפספס המון דברים, וזה קורה בהרבה מאוד מחקרים, כי זה באמת כבר סוג של רגישות והרבה מאוד זמן שצריך להשקיע בזה בשביל לראות את זה ולהשתמש בזה. תקשורת מילולית, זה ברור לכם מה זה, נכון? השיחה, הרעיונות, המילים. תקשורת מילולית בין הנחקרים לבין עצמם, אם באתי לעשות תצפית ואני רואה את העורך דין והשופט מדברים, כן? ובין אם אני יושבת שם ומדברת על הספסל עם מישהו שמקשיב או שהוא משתתף או שחקן בזירה, אבל יש גם התנהגויות בלתי מילוליות שמאוד מאוד חשובות, בשפת הגוף, במבט, בעיניים, כן? בנכנס, ביוצא, בתנועה במרחב, יש דפוסי פעולה ולא פחות חשוב מזה, זה אי פעולה. שזה דבר שכבר רק אחרי הרבה מאוד חקירה והתבוננות אני ידעה לזהות אותו, כי כדי לזהות מה זה דפוס של אי פעולה, אני צריכה כבר להבין מאוד מאוד טוב מה זה דפוס של אי פעולה, לדוגמה. אוקיי? זה משהו שפתאום אני מבינה שאף פעם הוא לא קורה. למשל, בבית משפט, נכון, יש את הסטודנטים, הם כותבים כל פעם איך נכנסים, הולכים אחורה, נכון, מהשופט. כאילו מי שמגיע, אני באתי פעם ראשונה למשפט, אז זה כאילו מאוד, נראה מאוד מוזר, נכון? אז זה דפוס פעולה לכאורה, אבל אולי יש מישהו שלא עושה את זה, או מישהו שלא עושה את זה רק ככה, אבל לא אחרת, או מי כן עושה, מי לא עושה. על מה, כאילו, מה קורה איפה, כן? קלדנית, היא תמיד יושבת שם ולא מדברת, היא כן מדברת, היא מדברת רק על זה, היא, אוקיי? לזהות את הדברים האלה, וכמובן שיש לנו עוד המון נתונים שאנחנו לוקחים אותם מארכיונים, מחפצים, ניתוח של חפצים. הבנה זה להסתכל על זוכרת את התצפית הראשונה שעשינו בבית משפט, התמונה של הסנגורים עם המזוודות האלה, אתם מכירים את זה בטח, נכון? שזה זרוק שם על הרצפה עם המזוודות עם המלא תיקים. עכשיו, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה אומר? זה אומר משהו, זה לא סתם, נכון? זאת אומרת, יש את אלה שיש לו את התיק הזה ויש את אלה או עם מי שבא ושם את הכל, ויש את אלה שבאים מי סוחב את זה, נכון מאוד? אפשר לדבר על הבגדים. את לא רוצה לדעת. אני רק לא מזמן הייתי, זאת הסוחבת. לא, גם זה סוג של ראש, גם שיש לי תיקים, יש לי כמה תיקים, זה כל... ויש את העניין כמובן של הלבוש, זה עניין מאוד, פה זוכרים את המעגלים ההקשרים הזה. אז כאן גם יש לנו הבחנות בין מה זה מידע ראשוני ומה זה מידע משני, וכשאנחנו בונים מערך מחקר ושואלים איך אנחנו הולכים להתבונן על איזה תופעה, באיזה סוג של שאלות ואיזה דאטה, אז חשוב מאוד להבין על מה אנחנו מסתכלים, כי יש כללים שונים של עבודה עם כאלה וכאלה. עיקרון כמעט אחרון שלנו מאוד מאוד חשוב במחקר איכותני, זה ההבחנה בין הידע הסמוי לידע הגלוי, זה בעצם לב ליבו של המחקר האיכותני, זה האתגר האמיתי. בסופו של דבר זה לדעת להפוך את מה
שנמצא שם, כן? מה שקורה, מה שמכתיב, מה שמשפיע, מה שמסביר, ואנחנו לא יודעים להסתכל, אנחנו לא רואים אותו כי אנחנו לא מבינים אותו, ובאמצעות הפרקטיקות האלה של המחקר, להפוך אותו לידע גלוי. עכשיו, בכל עולם, בכל שדה, בכל תופעה שאתם רוצים לחקור, יש גם את זה וגם את זה. אין עולם שבו הכל גלוי, אוקיי? עניין של פרופורציות כמובן, אבל... אז יש את הידע שאנחנו מודעים אליו, ואנחנו יודעים לנסח אותו, ואפשר לעשות עליו רפלקציה, את אותה התבוננות, ולשאול עליו שאלות ומשמעויות. אבל יש גם את הידע שהוא לא מנוסח ולא יודעים, אבל כשאנחנו נדע לנסח אותו, אז מה יגידו לנו? ברור, ברור. מה חשב? בשביל זה עשית מחקר? כן, בשביל זה עשיתי מחקר, כי עכשיו אני יודעת באופן שיטתי. ניתן לכם דוגמה, שוב, מהמחקר שלנו כאן בתצפיות, בתוך האולמות של הבית משפט. אחד הדברים שעלו באופן מאוד בולט בתצפיות הראשונות היה הסיפור הזה של המעברים מה-on the record ו-off the record, מהפרוטוקול וחוץ לפרוטוקול. עכשיו, מי שנמצא בבתי משפט, כשאני אומרת לו את המשפט הזה, הוא לא כל כך מבין מה ברור. ברור שיש פרוטוקול של הבית משפט, שהוא מנוסח, אבל הוא לא מתאר את מה שקרה באמת במשפט, נכון? ומה הוא כן מתאר? זה גם כאילו אנשים נורא ברור להם, המשפטנים. אבל זה בכלל לא ברור, וזה בכלל לא מובן מאליו, וזה לא קורה סתם, ויש פה משהו, אוקיי? זאת אומרת, ואם אני אגיד לכם ש80% מהזמן של מה שקורה באולם, מתנהל מחוץ לפרוטוקול. הייתי אמרה שיותר. זרקתי סתם, ברור שזה אבל זה משנה? אם זה משנה, מה זה אומר לנו שהפרוטוקולים של בית המשפט מתארים רק, אוקיי? למי יש את הכוח לצאת ולהיכנס מהפרוטוקול אל הפרוטוקול? אוקיי? לקלדנית. יש, אז לא בטוח, לא, זה לא בטוח. אז יש פה שאלות שכשאם אלמלא התצפית ככלי מחקרי בתוך אולם המשפט, לא יהיו יכולות לעלות, אוקיי? וזה לא רק שאלות, זה תובנות. וכשאנחנו מדברים על ה-vanishing trial, אז הדבר הזה יש גם, אפשר כאילו, סביר להניח שיש לו הרבה משמעות. אז זה האתגר העיקרי שלנו, זה בעצם לנסח במילים את מה שכולם יודעים, וזה לא פשוט, אוקיי? לא פשוט לעשות את זה באופן שכולם, כי תמיד יש כל מיני זוויות, יש כל מיני מקומות, אז יש שתי דברים שממקום מסוים זה נראה ככה, וממקום אחר זה נראה אחרת. בעיקרון המרכזי, ונעשה אחריו הפסקה קלה, זה השימוש במגוון של אסטרטגיות. במחקרים כמותנים יש פרוצדורות סטטיסטיות מאוד מסובכות, הולכות ומשתכללות עם השנים ככל שהטכנולוגיה באמת מאפשרת לנו לעשות עיבודים יותר מתוחכמים, אבל הכלים הם מאוד ברורים, כן? מה המטרה שלהם? פה יש לנו מגוון שלם של עולמות שמתכתבים אחד עם השני ומשתלבים אחד עם השני. כל מושג כזה כאן יש מאחוריו תיאוריה ותפיסת עולם וכלים, והוא מתאים למחקרים מסוג מסוים, מחקרים אחרים. מחקר פנומנולוגי, אוקיי? פנומנולוגיה זה שוב עוד איזשהו ענף בפילוסופיה שמדבר על ההבנה איך אדם חווה את העולם. איך אדם חווה את העולם בזכות עצמו. מחקר אתנוגרפי זה משהו אחר, שאתנוס זה עם וגרפיה זה לרשום, אז זה הסיפור הזה של האנתרופולוגיה הקלאסית, שזה דרך אגב הבית של המחקר האיכותני, משם העולם הזה צמח. מחקר נרטיבי, תיאוריה מעוגנת בשדה, כל דבר כזה זה מושג שיש מאחוריו עולם שלם בפרקטיקות וכלים, ומה שקורה בסופו של דבר בכל מחקר זה השילוב הייחודי בין חלק מהם. אוקיי? חלק או אחד, לבחור את זה ולא את זה, ולמה? כשאנחנו כותבים ומחליטים לעשות מחקר איכותני, אנחנו גם מחויבים להסביר למה בחרתי לעשות grounded theory. ולהסביר את זה לא סתם כי בא לי או כי זה מה שלמדתי או כי נראה לי, אלא לתת לזה הצדקות. זה מה שיבסס את השיטתיות של המחקר. לעשות עכשיו הפסקה. נעשה 10 דקות של תצפיות כדי שיהיה לנו את זה מוקלט. אז נמשיך בלי הפסקה, מחקר אמפירי, אוקיי? אז תרשים, אנחנו צריכים למצוא את הדרך לעשות את המסלול הזה, אוקיי? ממטרת המחקר אנחנו גוזרים שאלה שממנה נגזר הכלי לאיסוף ולניתוח, שיאפשר לנו להציע תשובה, שהופפולי, כאמור,
תביא אותי להשיג את מטרת המחקר, ואת התרשים הזה, זה התוואי. והדרך לעשות את זה בעולם של המחקר האיכותני עוברת בכלים האלו, אלה הם הכלים שאנחנו משתמשים בהם, תצפיות, רעיונות וניתוח מסמכים. בסוגריים, קבוצות מיקוד, מכירים קבוצות מיקוד? למה זה בסוגריים ליד הרעיונות? כי זה כאילו מין רעיון קבוצתי, למרות שזה ממש לא רעיון קבוצתי, זה משהו אחר, יש פה דינמיקה אחרת, יש פה שיטה אחרת, וזה מתאים למטרות אחרות של מחקר, אבל זה בערך מאותה משפחה, לוקחים 6 אנשים, 8, 10, מביאים אותם ביחד, מדברים איתם על איזשהו נושא ורוצים לראות גם את הדינמיקה, זה מאוד מאוד חשוב, וגם עוד תהליכים, יש לנו סוגים שונים של איסוף, הזכרתי את זה קודם. מה שמאוד חשוב לזכור, כשאתם הולכים לעשות מחקר איכותני, זה שאתם צריכים לבחור כלי לאיסוף וכלי לניתוח, ולדעת לעשות את החיבורים האלה נכונים, ולהצדיק אותם ולבסס אותם. פעם אחת לבסס את זה בספרות המתודולוגית של מה זה כל כלי ולמה הוא משמש, ומה יודעים שהוא טוב בו, ומה היתרונות ומה החסרונות, ופעם שנייה זה במאפיינים של השדה שלכם. כי יש סיטואציות ויש שדה ויש מטרה של מחקר שמתאימה לכלי כזה או אחר. לא משנה במה תבחרו, אם תעשו מחקר איכותני, קחו בחשבון שבניגוד למחקר הכמותני, האופי של ההליך המחקרי מאוד מאוד שונה ממה שאתם מכירים או זוכרים במחקר כמותני. אוקיי? עובדים קשה בשניהם. כן? זאת אומרת, יש איזה מיתוס כזה של סטודנטים בעיקר שיותר קל לראיין, או יותר קל, יש כאלה שאומרים שאלונים, תביא לי, אני אפיץ כאילו לחבר'ה, אבל לא, אם עושים את זה נכון, אני לא חושבת שלא זה קל ולא זה קל, אבל הקושי הוא אחר, הוא במקום אחר, הוא חייב מאמץ שונה באיסוף של הנתונים, ואצלנו, פה, במחקר האיכותני, יש לנו הרבה מאוד כלים שאנחנו משתמשים היום, גם לאסוף וגם לתעד. אז הזכרתי מקודם את יומן המחקר, שזה כלי שאני כחוקרת משתמשת בו, זה פיתוח של מה שפעם האנתרופולוגים קראו לו יומן שדה. אוקיי? שהאנתרופולוג היה יוצא לחקור בבסיס הקלאס של מה זה האנתרופולוגיה הקלאסית, לנסוע מעבר לים לאיזה אוקיינוס, לאיזה אי אקזוטי ולהתבונן על הילידים, כן? היום אנחנו כבר עושים אנתרופולוגיה גם על עצמנו, לא רק אצל אנשים אחרים, זרים. אז היה יומן שדה, כאילו נסעו רחוק, כתבו, ואז חזרו הביתה לאוניברסיטה וחשבו מה זה אומר. היום אנחנו כבר לא עושים את ההפרדה הזאת, זה ברור, אבל אז פנקסים, מחברות, מחשבים, אייפדים, טאבלטים, יומנים, רשמקולים, כל וידאו. היום אנחנו חיים בעולם שאנחנו מתעדים את עצמנו לבלי סוף. אז כל הדבר הזה, דרך אגב, מחקרים מרתקים שקוראים היום על הצעירים, על הדור הצעיר, על הסרטונים שהם מצלמים, על וילוג, אוקיי? נותנים להם לצלם וידאוים, סרטונים על עצמם, יומנים, בלוגים ווילוגים. חומרים לא חסר, כן? גם תיעוד ויזואלי, על כל הדברים האלה, כל דבר כזה, יש עולם שלם של כלים, איך לנתח את זה, איך לאסוף, מה זה אומר, איך להשתמש בזה. ומה שחשוב מאוד מאוד להבין כאן זה את העניין הזה של הלמידה. יש עקומת למידה. לנצח תמיד הרעיון העשירי יהיה יותר טוב מהרעיון החמישי ומהרעיון הראשון. גם אצל החוקר המיומן, ברגע שמתחילים מחקר חדש, בנושא חדש, עד שבונים בדיוק את הגיידליין, את הקו מנחה, עד שמבינים, צריך להשתפשף. התצפית הראשונה, לנצח תהיה תצפית ראשונה, וזה בסדר. זה חלק מהלמידה, אוקיי? אבל זה גם אומר שצריך לתכנן את הזמן. זאת אומרת, קשה לעשות ב3 חודשים מחקר איכותני, כאילו לסגור את הכלי האיכותני, אם עושים מיקס מתוד, כן? קחו את זה בחשבון. איך אנחנו בוחרים? שוב, זה הנושא להרצאה בפני עצמה, לא ניכנס אליה, אבל גם כאן, כמו שאתם מבינים, הסיפור הזה של המדגם המייצג, זה לא מוטה, זה כן מוטה, כן אובייקטיבי, לא אובייקטיבי. ברור שמי שנבחר, באיזה תצפית נגיע ומתי נגיע לעולם, זה מאוד משנה, נכון? ובאיזה עולם ניכנס פלילי, אזרחי, באיזה הליך, בקדם משפט, בהוכחות, כן? יש מאפיינים שונים לכל זירה כזאת. אם אני אראה נשים צעירות, מבוגרות, כאלה ואחרות, יש אפיון של אוכלוסייה שהוא מאוד מאוד חשוב.
אנחנו לא מנסים לתת פה מדגם מייצג, אין את הדבר הזה. אז אנחנו צריכים להבין שמה שאנחנו בוחרים תהיה בחירה חכמה. תהיה בחירה שאפשר יהיה ללמוד ממנה נכון. להבין את היתרונות והחסרונות שלה, את המשמעויות שלה. ואם אנחנו נגיע לתצפית, אז מתוך כל הכלים האלו, בעצם הכלי של התצפית, שבו אנחנו משתמשים ועליו אתם הולכים להשתמש במחקרים שלכם, הוא בעצם הכלי מצד אחד הכי עתיק, הכי בסיסי, הכי כאילו קלאסי של מחקר איכותני, אבל גם הכי מסובך. אין בשום מקום אי אפשר למצוא את הגיידליין הזה. אם אתם מחפשים, אז כבר אני אחסוך לכם את שברון הלב. איך לעשות תצפית, תעשו 1, 2, 3, 4, צאו לתצפית וביי. אין דבר כזה. כי כל תצפית היא כלי שצריכה להיבנות בהתאם למטרת המחקר, למאפיינים של השדה, למאפיינים שלכם, למעורבות שלכם, להיכרות שלכם, למטרה של המחקר, אוקיי? יש עקרונות מנחים ויש סוגים שונים של תצפית שצריך לדעת ולבחור, אבל תמיד, הכלי הזה הוא מצד אחד מאוד מאוד רחב, ומצד שני יש בו הרבה מאוד דקויות שחשוב לדעת ולשלוט בהם. אז ההגדרה הבסיסית של מה זה תצפית במחקר, שימו לב, רישום שיטתי, מאוד מאוד חשוב פה, העניין של השיטתי, של אירועים, התנהגויות וחפצים בסביבה המחקרית. עכשיו תראו כמה זה הגדרה מאוד רחבה מצד אחד, ומצד שני גם מאוד מאוד ברורה, נכון? היא מכוונת אתכם על מה להסתכל, ועל איפה לשים את הדגש, אירועים, התנהגויות וחפצים, והרישום השיטתי. יש מחקרים שבהם התצפית היא חד פעמית, בהם פעם אחת, או היא אירוע חד פעמי, ויש אירוע מתמשך, ויש תצפית טהורה ותצפית מעורבת, שבה אנחנו ממקמים את עצמנו, אוקיי? איפה אני כחוקרת? האם אני נמצאת, עברתי לגור עכשיו בשכונת, יש חוקרת שכתבה ספר, עשתה את המחקר שלה על רמת אביב ג', קוראים לספר צפונים. עברה לגור שם עם המשפחה 5 שנים, אוקיי? חיה, זה אנתרופולוגיה קלאסית, אוקיי? או שאני באה לשהייה קצרה באופן יחסי, הרבה מאוד, כן, אני באה לבקר פעם בשכונת בסדרות, גם יש עוד מחקר כזה, או יש מישהי שעכשיו פרסמה על מצפה רמון. באים, בוחרים איזשהו שדה, ואז מתחילים לנהל איתו איזשהו מערכת יחסים, עושים רעיונות, עושים תצפיות, באים ביקורים. אז יש את המשתתף הטהור ויש את הצופה הטהור, ועל הרצף הזה אנחנו מתמקמים, שפה יש דילמה ויש מורכבות שצריך לתת עליה את הדעת, בין איפה התפקיד שלי כחוקרת, כי אני פה באתי לחקור, יש לי תפקיד, אבל ברוב המקרים יש לי גם עוד תפקיד בשדה, כשחקנית. למשל, בתצפיות שאנחנו עושים בבית המשפט, נכון שאנחנו באים לאולם שהוא פתוח, מותר להיכנס, נכון? זה דיונים פתוחים לציבור, כל מי שרוצה יכול לבוא. האם אני זבוב על הקיר? האם כאילו אני צופה סתם? נכון שיש עוד אנשים ויש בית ספר שנכנס והוא זה והשכנים של זה והחברים שלו והאמא יש קהל, אבל אני לא סתם קהל, אני לא כמו אחת מהקהל הזה, בטח לא כשאני יושבת 3 שעות בעולם של אותו שופט וכותבת. וראינו את זה ואנחנו מרגישות את זה ומדברות על זה, וזה גורר עוד אחר כך הרבה מאוד אינטראקציה, כי השופט או השופטת, מעטים בהם נשארים אדישים לדבר הזה. ולא רק השופט או השופטת, גם השחקנים האחרים בזירה. אז אני יכולה להתמם ולהגיד, לא, באתי להסתכל, היא יושבת פה. אבל האם זה נכון לי בפוזיציה כחוקרת לעשות את זה, או האם אני יכולה לעשות את זה, יש פה הרבה סוגיות שצריך לתת עליהן את הדעת. המשתתפת והמעורבת, זה קצת דיברנו על זה. תעצרי אותי מתי. אז כמה מאפיינים על הכלי של התצפית. הכי טוב להשתמש בה כשאנחנו עוד לא ממש יודעים מה בעצם קורה. Okay? כשאנחנו רוצים באמת להבין את הדינמיקה, את היחסים
להתבונן על איזושהי סיטואציה שבלי להיות בה, שם בפועל אי אפשר באמת להבין את מה שקורה שם. עד אז זה הכל השערות ריקות. התצפית עוזרת לנו, כמו שנתתי לכם את הדוגמה מקודם על ה-off the record ו-on the record, לגלות את השאלות ולהבין יותר לעומק דברים שאי אפשר לראות אותם מהצד או במקום אחר. כשאנחנו עושים תצפית, המאמץ האינטלקטואלי והרגשי הוא אדיר. לשבת שם, גם להקשיב, גם לתעד, גם להבין, גם לזכור וגם לשחק את התפקיד הזה שאני חייבת לשחק אותו כי אני שם, אני בתוך אוקיי? ואחר כך כשנגמר הרגע הזה של הסיטואציה מסתיימת, אם זה למשל בית משפט, יהיה מאוד עצוב אם אני אלך הביתה ובזה זה ייגמר. נכון? אז בעצם חלק אינרנטי של תצפית, שחייבים להבין אותו מראש, זה שאני גם באה לעשות את התצפית, ואני שם, כאילו ברגע התצפית, אבל מיד אחר כך, או אנחנו לפחות בטווח של 24 שעות מקסימום אחרי, לשבת ולעשות עוד את העיבוד, את החשיבה, את התיעוד, את הכתיבה, וזה אומר שהכלי הזה הוא כלי מאוד מאוד עתיר משאבים, מה שנקרא. אוקיי? זאת אומרת, צריך הרבה מאוד זמן להשקיע בו, וזה לא מתאים לכל דבר. המחקר, התצפית מתאימה למחקרים בגישה הוליסטית, שבהם באמת יש הבנה שיש מציאות מאוד מורכבת, עם הרבה מאוד פרמטרים, שקשה לבודד, ורוצים לראות ככה את הכוחות שפועלים בתוכה. כמובן מתאימה ונדרשת כאשר אנחנו רוצים לעשות מחקר שאי אפשר להוציא אותו מהסביבה הטבעית. אני לא יכולה לקחת את השופט ולשים אותו במקום אחר, ולהגיד, בוא תראה לי איך אתה מקבל החלטה, כן? כמו שלקחו את האמא ושמו אותה עם הילד לשחק במעבדה. זה יהיה מאוד קשה לעשות את זה, זה יהיה חסר משמעות. וברגע שאני עושה את זה, אני צריכה להבין שאני בעצם ככה די מפקירה את עצמי לחסדי הסיטואציה. אני יוצאת לדרך, והיכולת שלי לשלוט על מה שקורה שם מאוד מאוד מצומצמת, אוקיי? על מי מגיע, מי נכנס, מי יוצא, מה קורה, מי אומר למי, מי אומר למה, מה יגידו לי, מה אני אבין, מה אני אשמע. הרבה פעמים קורה שאנחנו יושבים בתצפית, וקרה פתאום משהו, הוא פתח את החלון. היה חם, הקלדנית פתחה את החלון. זהו. עכשיו אני, מהמקום שאני יושבת, אני כבר לא שומעת מה ש... אוקיי? נכנס מישהו, יושב לפניי. זאת אומרת, יש פה המון גורמים שאני לא יכולה לשלוט בהם כמו במעבדה, כמו במחקר אחר, וצריך לקחת את זה גם בחשבון. וברור שאני, ברגע שבחרתי את הזירה, מה שקורה בתוכה לא נמצא בשליטתי. זאת אומרת, איזה תיקים יגיעו, איזה עורכי דין, שחקנים חוזרים, שחקנים חדשים, כן, ההוא שסוחב לו, לא סוחב לו, סוחב לבד. איזה אירועים, זה לא דגימה שאני יכולה לשלוט בה, היא גם לא הסתברותית, ובמובן הזה יש פה כלי שבעצם מנוגד לכל המאפיינים של מחקר. מה קורה בתצפית עצמו? זוכרים את ההגדרה של מחקר פעילות לבירור יצור ידע? אז הנה רשימת הפעילויות, שזה רק מה שקורה בתצפית, ברגע הזה של התצפית, של השעה, שעתיים, 3, 5 דקות, 10 דקות, אוקיי? מה נראה לכם? איך עושים את הכל ביחד? לאט ובזהירות. זהו, שאי אפשר לאט, זה קורה הכל נורא מהר. כותבים כמה שאפשר? אז לא יודעת, זו שאלה. כל אחד צריך למצוא לעצמו את הדרך. קודם כל צריך להבין שזאת משימה מאוד מורכבת. אפשר לתרגל, וזה מה שאולי נעשה אחר כך, אבל צריך להבין שיוצאים למשימה מאוד מורכבת, וצריך למצוא את הדרך לעשות את זה. אנחנו כשיצאנו לתצפית הראשונה, אני הכנתי בתור היועצת, הכנתי לתצפיתנים דף. איך לכתוב, עשינו כזה גרף, עם פה מקום לזה, מקום לזה, מקום לזה, 2 דקות בתוך האולם, הבנו שהדף הזה לא עוזר, הוא רק מבלבל אותנו, מאוד מאוד קשה, כי בעצם זה היה צריך גם לחשוב. לא, אז יוצאים ומנסים, ובחורים, צריך גם להתבונן, צריך גם להקשיב, צריך גם להרגיש, גם לחשוב,
מאוד מאוד קשה. העניין הזה של הזמן אחרי הוא זה, אז אנחנו אחר כך אולי נתרגל קצת פה בכיתה עד כמה שאפשר, איזה קצת שתרגישו את החוויה הזאת של איך להתבונן. תודה רבה. תודה. תודה רבה.